שומע, בוקר טוב לוד! איזה כיף להיות פה הבוקר בתיכון דרכה שם מקסים לוי ולארח פה את נציגי המפלגות ולארח פה את הסטודנטים שהגיעו לפה ב-14 אוטובוסים שונים מכל התיכונים, מכל המפלגות. זאת העיר היחידה בארץ שאפשר לעשות מדגם, שבמדגם הזה מצביעים יהודים וערבים, דתיים וחילונים, עולים וותיקים. אין לי ספק שלא תנבא את הבחירות, ואין לי ספק שמפה במשך כל מערכת בחירות בעתיד יגידו בואו נראה מה קרה בלוד. אז תודה רבה לרשת דרכה, תודה רבה למלי, תודה רבה למלי אליאס המנהלת המדהימה, תודה רבה לאגף החינוך, אגף החינוך שסייע פה בלוגיסטיקה האדירה הזאת. יש פה חגיגה דמוקרטית ואין כמו העיר לוד, העיר לוד שיצא אחרי 10 שנים של ועדה קרואה לאמון הציבור. והנה אני עבדכם, תלמיד שהייתי פה פעם במועצת התלמידים ובמועצת הסטודנטים ובנוער הליכוד. אז הנה היום אני חוזר לפה כראש עיר שלכם וגאה לעמוד בראש העיר המדהימה הזאת. אז נאחל לכולנו הצבעה נכונה וטובה, ואני גאה לארח פה את חברי הכנסת שהגיעו מהסיעות השונות. וראשון אני גאה להזמין את שר התחבורה, ידידנו, השר ישראל כץ, שכל כך עוזר לנו להזיז את לוד קדימה, להזיז את לוד, להניע אותה, בטח ובטח פה בלוד ובשכונה. ידידי ישראל כץ, תודה על הכל, הבמה שלך. שלום לכולם. תודה רבה ליאיר רביבו, ראש העיר, המשנה לראש העיר, גיל חדד, לכולם ולכם, התלמידות והתלמידים הנהדרים שהגעתם לכאן באירוע המיוחד הזה, במפגש של דמוקרטיה, ואני הוזמנתי ואני שמח מאוד, מאוד, להיות כאן בתיכון דרכה. מה עוד שהוא קרוי על שם מקסים לוי, זכרונו לברכה, שהיה ראש העיר לוד, היה חבר קרוב שפעלנו גם ביחד לא מעט גם לטובת העיר הזאת. אני שמח להיות כאן בגני אביב כשר תחבורה בממשלה של בנימין נתניהו, שאני מכהן כבר בפעם השנייה שהוא ראש ממשלה כשר תחבורה. עשינו כאן דברים רבים גם בעיר וגם בשכונה, עשינו תחנת רכבת חדשה כאן בגני אביב, אנחנו מתכננים את כביש הגישה הנוסף דרך דוד המלך גם כן לשכונה, הפרדה מפלסית. אתם רואים את כביש הכניסה החדש ללוד, את הכניסה החדשה שעשינו. אנחנו מקימים תשתיות בכל הארץ, בכל היישובים, יהודים, ערבים, בכל המקומות, כדי לחבר ולשפר. ובעיר לוד אנחנו משקיעים ונשקיע סכומים גבוהים מאוד כדי לאפשר להנהגת העיר להרים את העיר הזאת מעלה מעלה למקום שהיא צריכה להיות כעיר מובילה במדינת ישראל. אנחנו גם עשינו רפורמות מאוד חשובות. אם אתם חוזרים לטוס לחו"ל או רוצים לטוס בקרוב, אז תסתכלו על נתב"ג שנמצא כאן. אני הובלתי את רפורמת השמיים הפתוחים, פתחנו את הטיסות לתחרות וכל המחירים יורדים כלפי מטה. אפשר לטוס היום במקום לקפוץ למסעדה טובה, טסים לחו"ל. וזה בדיוק העקרונות של הליכוד: תחרות חופשית, פתיחת המונופולים כדי לאפשר לאזרחים ליהנות מהתוצאות של התחרות. כך עשיתי בנמלים, זוכרים את אלון חסן שעמד שם ולא נתן לסחורות להיכנס ולצאת וגרם להם להתייקר? איפה הוא נמצא? הוא כבר לא שם. אבל נמלים חדשים באשדוד, בחיפה, הוצאנו לדרך, מתחילים לבנות אותם כדי להוריד את המחירים לכל אזרח ועל כל מוצר. כך בתעופה, כך ברכבות שאנחנו מפתחים אותם, כך בנמלים וכך בכל תחום. העקרונות של הליכוד אומרים משק חופשי עם רגישות וצדק חברתי. כך לימד אותנו מנחם בגין, כך יצחק שמיר, כך בנימין נתניהו. אי אפשר בלי משק חופשי, אחרת אי אפשר יהיה מאיפה לקחת את הכסף. צריך תחרות, צריך שהמשק יצמח, אבל גם אי אפשר בלי רגישות חברתית ובלי צדק חברתי.
ואנחנו דואגים שלטפל בכל התחומים שיגיע ישירות לאזרח עצמו התוצאות של אותה פעילות כלכלית. בתחום הלאומי, היום בירושלים יושבים שופטי בג"ץ ודנים בהחלטת ועדת הבחירות המרכזית להרחיק את חנין זועבי מהכנסת, לא לאפשר לה להתמודד. אתם יודעים למה הם יכולים לדון היום בנושא הזה? בגללי. אני תיקנתי את החוק בשנת 2000, שבזמן האינתיפאדה השנייה שהייתה כאן, יש חברי כנסת ערבים קיצוניים שקראו לפגוע בחיילי צה"ל ובאזרחים ישראלים, ואני העברתי תיקון לחוק בכנסת שקובע שמי שתומך במאבק מזוין של ארגון טרור או מדינת אויב נגד מדינת ישראל לא יוכל להתמודד לכנסת. ואכן הגשנו, הרקע ההתנהגות שלה שהיא תמכה בחמאס וקרא לפגוע בחיילי צה"ל וקרא לשלוח טילים לישראל, אחת כזאת לא יכולה להיות ולייצג אותנו בכנסת. ולכן ועדת בחירות החליטה לא לאפשר לה לרוץ לכנסת, ואני מקווה שבג"ץ היום לא יבטל את ההחלטה הזאת אלא ישאיר אותה בדיוק במקום שאני שיניתי את החוק כדי שזה יהיה, שאפשר יהיה לחיות ביחד. ולמה צריך להצביע דווקא ליכוד? נאמר שהדעות שלכם ימניות. מי שבעד ביטורים, מי שבעד למסור את ירושלים, מי שבעד לסגת לקווי 67, אני לא יכול לשכנע אותו להצביע ליכוד. אבל מי שבדעות לאומיות ורוצה ירושלים מאוחדת ומדינה חזקה וראש ממשלה כמו בנימין נתניהו שמסוגל לעמוד מול הטרור, מול החמאס, מול דאעש, מול איראן, מול האיום האיראני, ראש ממשלה שמסוגל, וזה לא כאן, לעמוד מול לחצים בינלאומיים גם של ידידות טובות שלנו ולהגן על האינטרסים הישראליים. מי שרוצה שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה, מצביע ליכוד. מי שמוכן לוותר ומי שבשמאל יכול להצביע לבושי הרצוג וציפי לבני ולא לבנימין נתניהו. אנחנו נשמור על מדינת ישראל חזקה, ואני רוצה רק לומר לכם, רק במילה אחת בבקשה, במילה אחת בבקשה, במילה אחת, כן. לא יודע אם ראיתם אתמול, אתם יודעים עכשיו הסגנון החדש זה לעשות סרטונים ברשת במסגרת מערכת הבחירות. לא יודע אם ראיתם אתמול, פתאום מה שקורה לעצמו המחנה הציוני, השמאל, מפלגת העבודה, הוציאו סרטון של בוז'י הרצוג שהוא מדבר למצלמה בקול גברי, מדבר ואומר אני יצחק הרצוג, הייתי כך ועשיתי כך ועשיתי כך. אני אגיד לכם, תראו, זה קוריוז, פיקנטי ונחמד. הבעיה עם בוז'י הרצוג זה לא הקול שלו, זה הדעות שלו, הדעות שלו. אז אני אומר, אם הוא כבר החליף את הכל, שיחליף גם את הדעות, יקבל סוף הליכוד, יכולת עמידה, אולי ניקח אותו לליכוד. אבל לנו יש מראש מנהיג, כמו בנימין נתניהו, שיש לו את כל התכונות הנדרשות, יש לו את הניסיון, את יכולת העמידה להוביל את מדינת ישראל, להמשיך ולהוביל אותה, גם בכלכלה, גם במשק החופשי, גם בחברה, גם ברגישות החברתית, גם בביטחון וביכולת העמידה המדינית. ולכן אני קורא לכם לתמוך בליכוד, להצביע מחל, מחל, לא פעם מחל, כדי לחזק את מדינת ישראל. תודה רבה לכם ובהצלחה. נמצא איתי גם יושב ראש צעירי הליכוד, דוד שייט, שנבחר למרכז, הליכוד מקיים פעילות.
לא צעירים כדי שאין לנו דור המשך. אז הנה הוא בבקשה. תודה רבה.